ברוכים הבאים לסווטה טרו סופ, מה שלומכם? אני מאוד מתרגשת כי זו פעם ראשונה שאני עושה שידור חי ואני לא יודעת איך זה הולך ואיך זה עובד. אני שמתי מיקרופון בשביל שתשמעו אותי טוב יותר, אז מאוד מסקרן אותי איך זה יהיה. הסרטון הזה יהיה זמין אחר כך לצפייה גם לא בשידור חי, אבל בשידור חי אפשר לשאול אותי שאלות הערות, ואני יכולה לדבר איתכם. בקיצר, מאוד מעניין ואני מאוד מתרגשת, ואני לא יודעת איך זה יהיה באמת, אני בחיים לא עשיתי פורמט כזה, אני חושבת שהגיע הזמן. אז ככה. אוקיי, אתם נמצאים בסלון של הבית שלי, והיום אנחנו נעשה סבון שנקרא סבון בבאסו. בבאסו זה שמן שהוא בדומה לשמן קוקוס מאוד, רק מה הוא עדין יותר, היכולות ניקוי שלו נמוכות יותר, אבל יכולות הקצפה כמו שמן קוקוס או אפילו יותר. לפני זמן מה קיבלתי את השמן בבאסו ליטר, והיום שקלתי את השמן הזה, הייתי צריכה למתכון 800 גרם, ותראו כמה נשאר. כמו שמן קוקוס הוא נוזלי בטמפרטורות החדר, בטמפרטורות הקיץ שלנו, אז בקיצר, for English speaking guys, hello, how are you doing? I will add English subtitles later, because you know there is no automatic translation from Hebrew to English, and I have to write it down. So thank you for your patience and for understanding, and I will add them subtitles some days more. So thank you for understanding and enjoy. And if you see it a day or two later, you can take and push this subtitles button and enjoy. So thank you very much. Today we will make a soap with babaso oil. אוקיי, אז כמו שאני אמרתי, שמן בבאסו הוא עדין יותר משמן קוקוס מבחינת הניקוי שלו. גם יש אנשים שיש להם רגישות לשמן קוקוס. הסבון שאני היום אני הולכת לעשות, זה אנשים מאוד רגיש יותר. את המתכון אני לא אשתף היום, המתכון זה למכירה. פרטים על המתכון ורכישה שלו אני אוסיף מתחת לסרטון. אז מה יש לנו פה? סבון היום יהיה חוץ משמן בבאסו, שאני חושב שבסגלגל יש אותו, כן, הוא הביא אותו לארץ, אני קיבלתי אותו ישירות מאפריקה. אז יש לנו שמן קיק, שמן זית, חימצ'יה, שמן קקאו ושמן בבאסו. זאת אומרת, אני לא הוספתי שקדים לאנשים שרגישים אולי, אני לא הוספתי הרבה דברים שאני בדרך כלל מוסיפה, כי אני רוצה שאנשים ממור הכי רגיש יוכלו ליהנות מהסבון הזה. רגע, אני רוצה לנסות. ככה. אז זה השמן. היום אני אשתמש בתמצית ריח של חברה סנסיישנל. זו חברה שאני עובדת איתה לא הרבה, וקיבלתי את המשלוח, וזה ריח שנקרא פינק טיל טי קייק. זה דופליקט של BBW. זאת אומרת, זה ריח מאוד מאוד נעים, של ורדים, של לימונים, משהו פרחוני עדין. אז אני אשתמש בתמצית ריח הזאתי. יש לי 16 אונקיות ממנו, ולסבון שהיום אני אכין, שזה למעשה 3 באצ'ים בתבנית הגדולה, תכף אתם תראו. אז אני השתמשתי ב-150 גרם ממנו. הלכתי ל4% ממשקל השמנים, כי יש לי תחושה ש3% לא יספיקו, כי תמצית באמת די עדינה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני רוצה להראות לכם מה יש לי בדברים, מה אני כבר הכנתי. אוקיי, אתם נמצאים בסלון של הבית שלי, השולחן הוא שולחן אי, פה יש לי פה שמנים וחמאות, הכל כבר נמס, הכל בטמפרטורה של החדר.
כאן יש לי מים מזוקקים עם תוספות של סוכר, של מלח לימון או חומצת לימון, בשביל להגביר הקצפה, בשביל לעשות סבון עדין יותר. לחומצת לימון יש גם כאן תכונה של מניעת התפתחות הדוס בסבון, שזה מאוד חשוב, סבון לא יפתח כתמים כתומים. יש פה גם מלח לקשיחות הסבון, ואני עובדת היום עם 25% מים. זה לא הרבה, אבל ככה אני רוצה לעבוד. אני רוצה לעבוד עם אחוז מים נמוך, אני לא רוצה שהמים, כשהם יעזבו את הסבון, ייקחו את הריח. כי הריח מאוד עדין, וחבל לי להפסיד אותו לחינם, נגיד ככה. אוקיי, אז יש לנו פה את המים, כאן יש לי שמנים, אני שמה כפפות, יש לי משקפי הגנה, הנה. אז אותם אני גם אשים. כמובן, מי שעובד עם סודה קאוסטית, סבונאים, אנחנו יודעים שזה חומר מאוד פעיל, מאוד מסוכן, אבל לא יותר מסוכן מאקונומיקה. מי שיודע לעבוד עם אקונומיקה, אני בטוחה, יודע לעבוד עם סודה קאוסטית גם כן. אוקיי, עכשיו אני מוסיפה את התוספות הרגילות. אני רואה שיש פה 5 אנשים, 5 צופים באונליין. תעשו לייק, תכתבו לי משהו, אני רוצה לראות את התגובות שלכם. אוקיי, אז אני מוסיפה קורנפלור. קורנפלור במקום שיבולת שועל קולואידית, כי יש הרבה אנשים עם רגישות לשיבולת שועל. אני גם צליאקית. השיבולת שועל שאני מוסיפה, אני מוסיפה אותה ללא גלוטן. אני אוסיף את הקורנפלור, הוא ייתן קרמיות כזאת לסבון. אני אוסיף חימר לבן. חימר לבן ימצק את הסבון, יספוג את הריח, וייתן לסבון להיות ריחני זמן ארוך יותר. אני שמה בערך מחישוב של כפית בערך לחצי קילו של סבון. עכשיו אני לוקחת בלנדר ומערבבת, עוד לפני שאני מוסיפה סודה קאוסטית, ככה אני אוכל לעבוד, אני מקווה שאתם לא שומעים את הרעשים, ככה אני אוכל לעבוד, אחר כך בלי לחץ. עכשיו המטרה שלי היא לרסק את כל הגושים, שהכל יהיה אחיד. יכול לקחת קצת זמן, אז אני מצטערת, זה שידור חי, אי אפשר להוריד מפה קטעים, הכל יהיה as is, ממש אונליין, אתם תראו איך אני עושה סבון. אוקיי, עכשיו כשאני רואה שאין גושים והכל אחיד, נהנית, מי כתב שם משהו, איזה כיף, כותבים לי דברים, אני לא מספיקה לקרוא, אבל זה כיף לא נורמלי, חבר'ה, אני פשוט, שומעים אותי טוב, תכתבו אם שומעים אותי טוב בבקשה, אם לא, אז אני אוותר על הרמקול, אני בכוונה שמתי רמקול, בשביל שישמעו טוב יותר. אוקיי, עכשיו כשאני רואה שהכל אחיד ומעורבב טוב, הגיע הזמן להוסיף את הסודה קאוסטית. שומעים טוב, מצוין, תודה רבה. לריח, סווטה, תודה, איזה שמנים את שמה. אולי פספסת את ההתחלה. אני משתמשת בתמצית ריח מחברה שנקראת Sensational Pink Petal Tea Cake. מהממת, פשוט מהממת, והיא מריחה ממש טוב. שומעים אותי, מצוין. אחלה. אז עכשיו אני לוקחת את הסודה קאוסטית ואת המים, אני מסננת, כי אתם יודעים שלפעמים יכול לקרות מצב שלא כל סודה קאוסטית נמסה, יש פירורים של דברים כאלה ואחרים, אני רוצה שהכל יהיה אחיד. אני מאוד אשתדל שהסרטון הזה יהיה פחות מחצי שעה אורך, כי למי יש סבלנות לראות חצי שעה, אותי מדברת ועושה דברים. אז יופי, אני שמה את הכלי בצד, ואתם זוכרים שאני עובדת עם אחוז מים נמוך, עם 25% מים. אני הוספתי פה
גם חומצת לימון, מלח לימון, וזה גם מזרז סטרס, אבל מצד אחד, מצד שני זה מגביר הקצפה. אוקיי, עכשיו, אחרי שאני מערבבת, אתם שומעים באיזה פולסים קצרים, תודה על הלייק. אתם רואים איזה פולסים קצרים אני עושה, אני ממש ממש מתקמצנת על הבלנדר. אין שום טעם לעבוד איתו קשה. זאת אומרת, זה לא פירה, זה לא מרק, זה לא כלום. תראו, זהו, אנחנו כבר הגענו לאמולסיה. אני לא רואה שמנים שצפים לפה חופשי. זה הזמן לחלק את הסבון, ואני עוד לא הוספתי בכלל תמצית ריח. אני אוסיף אותה אחר כך, לכל שלב ולכל שכבה בנפרד. תכף אני אשתף אתכם באיסוף שהמצאתי לריח, אז זה הריח באמת מאוד נעים. יש לי פה 5 קילו 600 גרם של סבון, זאת אומרת שאם אני מחלקת אותו לשלושה, זה בערך 1,800 מיליליטר. יש לי פה כלי של, אתם רואים, אי אפשר להסתדר עם כלי קטן. אני מוסיפה פה 1,800 מיליליטר, בואו נראה, כן, 1,800. זאת תהיה שכבה אחת. עכשיו, אני לוקחת עוד כלי, ועושה אותו 1,800 גם לפי העין אפשר לראות שזה יהיה פחות או יותר אותו דבר. אופס, יצא לי קצת יותר. יצא לי לכיוון 2 ליטר, ומה שנשאר כאן נשאר כאן. אני רוצה לראות פשוט שזה שווה, כי אלו יהיו שכבות, השכבה הזאת תהיה שכבה עליונה, והשכבה הזאת תהיה השכבה התחתונה של הסבון. קצת טפטף לי פה, אני אנגב. אלו קטעים שבסרטונים שאני עורכת אותם, אני בדרך כלל מורידה. פה אין מה לעשות, תראו אותי מוסיפה דברים. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אנחנו באמולסיה או טרייס ממש ממש קל, אבל התהליך מתקדם די מהר, ואפשר לראות שאפילו שעצרתי מוקדם יחסית, הסבון מתחיל להתגבש. אז בשביל לא לבזבז את הזמן, אני פשוט אתקדם. אוקיי. השכבה התחתונה שאני רוצה לעשות, שניונת, אוקיי, זו התבנית שלי, אתם מכירים אותה טוב מאוד. היום כמובן שאני לא אשתף את החיתוך, כי חיתוך אני משתפת בסרטונים שאני עורכת אותם, החיתוך יהיה כנראה מחר. אז בשכבה הראשונה אני רוצה לעשות אותו ורודה, אבל צבעים כל כך עדינים שאני רוצה שזה יהיה ורוד פסטל. לכן אני אשלב ורוד עם עוד צבע לבן, ואז אני אקבל פסטל. יש לי פה מיקה ורודה של ברמבלברי. אני רוצה לראות אם אני יכולה לקרוא את השם שלה. היא נקראת, לא, אני לא רואה את השם, אני אוסיף אחר כך בתא המידה מתחת לסרטון את השם שלה. אני רוצה שהחלק התחתון יהיה ורוד, כי אני ממש מריחה את הורדים כשאני מריחה את התמצית ריח הזאת. פה אני מדדתי את הכמות שאני צריכה, ואני אוסיף בערך שליש מתמצית הריח לחלק הזה, לשכבה הראשונה. ואני אוסיף גם כאן טיפונת של טיטניום דיוקסיד, כי אני רוצה שהצבע יהיה פסטלי. כי אתם רואים הסבון נוח, אני עוד לא סוגרת את המיקה, אני משאירה אותו פה בצד, אני אראה אם חסר לי צבע, אז אני אוסיף אחר כך. כי אני רוצה שסבון מצד אחד יהיה צבעוני, מצד שני שהוא לא יהיה יותר מדי צבעוני. אתם מבינים, כאילו שיהיה צבעים עם נוכחות, עדינים, אבל שיהיו, אוקיי? שוב פעם, עם הפולסים קצרים, אני מערבבת את הסבון. אני רוצה לראות שהכל אחיד, שאין לי גושים. אני רואה שפה איזה גוש של מיקה מסתובב, ואני חושבת שהצבע הוא פשוט מושלם. אני לא יודעת איך אתם רואים אותו. אני רואה אותו מצוין. יופי.
אז אני מרוצה, אני סוגרת את המיקה. אני מזמינה אותה מברמבלברי, מארצות הברית. אל תשאלו כמה עולה משלוח, זה פשוט עצוב, אבל זו המציאות. אוקיי, אלו קטעים בדרך כלל ששוב פעם בסרטון אני חותכת אותם, כל החיפוש אחרי גושים, כל המזיגה וכל הערבובים, אבל פה אין לכם ברירה, אתם איתי. ואחר כך אפשר לשאול שאלות על הדרך. אם יש לכם עוד שאלות, אז בינתיים אפשר בהחלט לדבר. אוקיי, זאת השכבה הראשונה, הריח ממש טוב, הוא קצת עדין, אני חוששת שהוא יהיה עדין מדי, כי שמתי לב שבארץ אנשים אוהבים סבונים בריח, נגיד חזק, כן, לא אגיד עדין, יש לי אולי סבון או שתיים שאני הכנתי אותם ללא ריח, לבעלי עור רגיש, והאנשים האלה פשוט נעלמו, וכולם רוצים סבונים שמריחים טוב. תראו איזה צבע מהמם. צבע של נעלי בלט כזה, אני לא יודעת להגדיר אותו. בדיוק כמו שאני דמיינתי, לשכבה הראשונה. אוקיי, אני רואה שאין גושים. זו התבנית שלי עם נייר הקפאה שקיפלתי. אני מתה על הקיפולים האלה, זה נייר שהשתמשתי בו, אני לא יודעת אם אתם רואים, אולי איזה 8 פעמים. זה פעם התשיעית. אוקיי, עכשיו אני מוזגת את הסבון, תראו איזה יופי. תראו איזה טקסטורה, אימא'לה. זה נראה כמו בצק, כאילו זה עושה אותי רעבה, ואני לא רעבה בכלל, לא ברגע הזה. אוקיי, אני מוזגת את הסבון ואני משאירה קצת לקשקוש מלמעלה, כי אני רוצה לקשט את הסבון מלמעלה אחר כך גם עם ורוד. אז אני משאיר, אני אעשה כמה פסים כאלה, אחר כך עם סבון ורוד. כי יהיו לי עוד צבעים, ובינתיים אני שמה את הכלי בצד. אוקיי, עכשיו כמו שאתם יודעים, חשוב לנער את התבנית, חשוב, סליחה על הרעש, לדפוק שיצאו בורות אוויר, ותראו איזה מאמי, פשוט ימי. ואני מזכירה שאני עובדת עם אחוז מים נמוך, 25% מים, לכן מפתיע ומשמח אותי שסבון ככה מתנהג והוא נוזלי. הנה תראו, הוא ממש בקונסיסטנסטי, הוא מאוד נוזלי בקיצר. אוקיי, את החלק האמצעי אני רוצה ליצור אותו ללבן. אני רוצה שהוא יהיה לבן עדין, כי ככה אני מדמיינת את הסבון. האמת לקח לי זמן להתחבר לתמצית ריח הזאת. בכל פעם שאני מקבלת איזה תמצית ריח, אני חושבת על עיצוב הסבון, ולפעמים חסרים לי רעיונות מה לעשות, איזה צבעים לשלב, ופה דמיינתי צבעים עדינים פסטלים. הנה אתם רואים, אני מקווה שאתם רואים, טיטניום דיאוקסיד, הוא מתפזר טוב ברגע שעובדים עם הבלנדר, כי אלו חלקיקים די גדולים, והם מתפזרים בדרך הכי טובה ושווה שעובדים עם הבלנדר. הכל אחיד, אפשר לראות שאין פה נקודות כאלה ואחרות, גושים של טיטניום, שלי נמס במים, אוקיי, ואני גם מוסיפה כמובן שליש מתמצית הריח. וואי, ריח ממש טוב עדין, איך אני כבר רוצה לחתוך את הסבון, מכירות את זה? אוקיי, ערבבתי, אני אפילו לא מפעילה בלנדר, או שכן להפעיל טיפה, בואו נפעיל. פולסים קצרים, עדינים, אני לא ממהרת לשום מקום. אוקיי. לדעתי מספיק עם הבלנדר, ותראו, אני עובדת עם 25% מים, שזה יחס מים לסוד 1 ל-1.8, והסבון פשוט כמו מים. נראי, מהמם, ממש תענוג.
זה עניין של שילוב של שמנים וחימות, ותוספות כמו סוכר ומלח ומלח לימון, כן? חומצת לימון בסבון. עכשיו אני מערבבת, כי אני רוצה שבועות האוויר ייצאו, וגם אני רוצה לבדוק מה שלום השכבה הראשונה. תראו, היא כבר התקשתה. זאתי שלא עבדנו איתה, הסבון כאן נהיה קשה. זאתי שעבדנו איתה, הסבון לגמרי נוזלי. וזה הקסם בספוניפיקציה של סבון. פה המולקולות כבר התחילו להתחבר ולבנות מבנה תלת-ממדי. ופה עם הבלנדר אנחנו כל פעם ערבבנו, אני כל פעם ערבבתי ושברתי את הקשרים. מה שעכשיו אני רוצה לעשות, זה לקחת ולהרים, לעשות את השכבה הראשונה, אני לא רוצה שתהיה ישרה. אני מקווה שאתם רואים. אני לוקחת אותם כזה לצד, כי אני רוצה שהסבון לא יהיה חלק, כאילו השכבות לא יהיו חלקות. אוי, איזה ריח. וגם הטקסטורה של סבון, משהו חלומי. אתם רואים, אני מרימה כזה חלק, אני רוצה שזה יהיה לא חלק בחיתוך. עכשיו אתם אולי לא רואים, אבל לי יש פה סימונים על התבנית, על הנייר, איפה החלקים יהיו. זה חשוב לסמן תבנית כזאת, כי אז אתם תדעו למה לצפות מבחינת העיצוב. אוקיי, עכשיו אני אקח את הספאצ'ולה, ואני אמזוג את הסבון שלנו, את החלק הלבן שלו. תראו איזה נוזלי, הוא נמזג ממש כמו מים. טוב, לא מים, בסדר, אבל זה בצק של פנקיקים לפי דעתי. הוא, כן, משהו בסגנון כזה, מבחינת הטקסטורה. ממש, אבל ממש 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 נוזלי ונעים. אוקיי. אני משאירה גם מצבע לבן להמשך של עיצוב של סבון, כי אני רוצה מלמעלה, אחר כך אתם זוכרים לעשות פסים ועניינים. אני פשוט בודקת שאין לי יותר מדי. טוב, יופי. אוקיי, אני שמה את הכלי בצד. גם עכשיו. טאפ, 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 אני רואה שהבועות עולות, וזה בסדר גמור, זו המטרה של דפיקות. אוקיי, השכבה השלישית. כן, יש רק 3 שכבות. לא להתייאש, הסרטון הזה ייגמר. אני משתמשת במיקה טורקיז, גם של ברמבלברי. אני רוצה טורקיז עדין. אני אחר כך אוסיף לכם בשמות למטה מתחת לסרטון, איך קוראים למיקה הזאת, בדיוק. עכשיו אני לא יכולה לקרוא, תראו איזה טורקיז, מהמם. ואני גם רוצה שזה לא יהיה יותר מדי טורקיז, שזה טורקיז עדין. אז אני מוסיפה מה שטוב במיקה, נגיד להבדיל מחימרים. חימרים צריך לשבור את הראש, איך להעמיס אותם, הם גושים, הם לא נמסים, נשארים נקודות, נשארות. במיקה תראו איזה יופי, איזה פלא, פלא פלאים. עכשיו הרבה פעמים מיקות שיש להם גוון ירוק, הם קצת משנות את הצבע עד שהספוניפיקציה נגמרת. גם פה אפשר לראות שיש פתאום גוון כזה ירוק לא יפה. אבל תאמינו לי שמיקות ירוקות בסוף הספוניפיקציה הן מקבלות את הגוון הרצוי. אוקיי, מה אתם אומרים? קצת לבן נוסיף? יאללה. עכשיו אני רואה שאני רוצה קצת יותר פסטל וכבר נגמר לי הטיטניום, אז אני אכין עוד טיפה, ואני גם אראה לכם איך אני עושה את זה. שניונת. אז לאותו כלי אני מילאתי טיפונת של מים. אתם רואים ששאריות שהיו של טיטניום, הם ישר צבעו את המים האלה.
אני לוקחת כפית ושמה כמות קטנה של טיטניום, הוא נמס בשנייה. אני אכין כמות קצת יותר גדולה גם לסבון הבא. אוקיי. ועוד קצת לבן. ועכשיו נערבב עם הבלנדר. אתם זוכרים שטיטניום דיאוקסיד חייב בלנדר. וגם אתם יכולים לראות כמה קצת בבלנדר אני משתמשת. ממש קצת. הטורקיז, אם אתם משווים בין, אני לא יודעת אם רואים, אם משווים בין טורקיז בשקית לבין טורקיז כאן טורקיז הרבה יותר פסטלי, הרבה יותר עדין, והוא כזה ירקרק, חלחל, וזה בדיוק מה שאני רוצה. אוקיי, נוסיף תמצית ריח. מריח טוב, זה מריח כמו איזה משקה, אני לא יודעת להסביר את זה אפילו. כתוב שהתמצית מכילה איזשהו אחוז מאוד קטן של ונילין, פחות מ-0 משהו אחוז. זה אומר שיש סיכוי שזה ישפיע על הצבע של סבון, שזה יעשה אותו חום יותר. מה שאני מאוד מקווה, שהטיטניום דיאוקסיד שאני הוספתי, הוא ינטרל את ההשחמה, לא יודעת. איך זה נקרא השחמה? שזה יהיה לא פחות חום, נגיד ככה. והחום הזה שהוא בצבע של טן, של אור שזוף, שהוא יתנטרל וזהו. על ידי טיטניום דיאוקסיד. אוקיי, תראו איזה צבע מהמם. וטקסטורה גם כאן של סבון. פשוט, לא יודעת, משהו אחר, מהמם. התמצית מתנהגת מאוד יפה. אתם רואים, לא מזרזת טרייס, היא לא עושה רייסינג, אני לא רואה פה אורז או דברים כאלה בסבון, וזה מצוין. תמצית טובה, רק תמשיך להיות כזאת ריחנית אחר כך. אוקיי, ופה החלק הקודם שלנו, שאני רוצה לעשות אותו פחות חלק. תראו, הוא כבר התקשה ואפשר לעשות פה איזושהי טקסטורה, וזה מגניב, כי הסבון הזה, אתם רואים איזה נוזלי הוא, ממש. הנה, אני עושה פה טקסטורה, כזאת או אחרת, משהו רנדומלי, פשוט שלא יהיה חלק, כי אני לא רוצה שהשכבה תהיה חלקה. תמצית מצוינת, דרך אגב. ממש מתנהגת יפה בסבון. אוקיי. אז כשרוכשים מין תמציות ואומרים, אני אומרת, התמצית מתנהגת יפה, התמצית מתנהגת לא יפה, אנשים לא יודעים כאילו מה מדובר. מתנהגת יפה זה ככה. זה לא מזרז טרייס, זה נעימה לעבודה, לא עושה רייסינג, לא עושה שטויות כאלה ואחרות. תראו איזה סבון נוזלי, זה תענוג לעבוד וזה 25%. אני עובדת פחות או יותר בטמפרטורה סביב 35 מעלות. הטמפרטורה לא טמפרטורת החדר קצת יותר גבוהה. אוקיי, עכשיו לכאן אני מוסיפה כבר את כל הצבע הטורקיז. אין לי מה לשמור ממנו. איזה סרטון ארוך, 29 דקות, אלוהים ישמור. מי יראה אותו אחר כך, הוא כזה ארוך. אנשים אומרים, סווט, למה את לא בטיק טוק? אני לא מתחברת לטיק טוק, זה קצר לי מדי. אני לא יכולה לאסוף את כל מה שאני רוצה להגיד ולהראות וללמד ולהסביר ברבע דקה, ב-15 שניות. בגלל זה אני אוהבת יוטיוב, עם סרטונים אולי קצת יותר ארוכים או הרבה יותר ארוכים. אני רואה בסבונאות אומנות. אני חושבת שסבונאות זה סוג של, לא יודעת,
יצירה אחרת, יצירה בחומר, ולשים את זה ברבע שעה לוואי, 15 שניות, אני חושבת שזה ביזיון. זה לא מכבד את המקצוע, נגיד ככה. אוקיי, עכשיו אחרי שהטורקיז שלנו כבר כאן, אני לוקחת, תראו איזה יופי, הוורוד התקשה, ונהיה יותר קשה. אבל אם אנחנו נערבב אותו, הוא יחזור להיות נוזלי חזרה. אז אני רוצה לעשות מין פסים כאלה, של ורוד ושל לבן, לאורך הסבון. עכשיו, אתם זוכרים שיש לי פה סימונים, אז אני זוכרת איפה יהיה לי פה חיתוך. אלו גם כן חלקים שבדרך כלל אני מעבירה בהילוך מהיר בסרטונים. ופה אין לכם ברירה. תצטרכו לראות. אוקיי. אוקיי, זה חלק אחד. זה יהיה הסבון השני. אני לא צריכה את זה מדויק, כי תכף תראו מה אני עושה, איזו טקסטורה אני עושה מלמעלה. אוקיי. ולחתיכה השלישית, אני גם מוסיפה ורוד. נשאר לי קצת מעט, אבל בסדר. נסתדר עם מה שיש, זה עבודת יד. אנחנו יודעים שאפשר לעשות מדויק. כמובן, כשמקבלים מתכונים, ורשום שם איזשהו שמן לריח, למשל. אז אנשים חושבים שרק שמן כזה אפשר לשים, ממש לא. שמן ריח, בין אם זה תמצית ריח, בין אם זה שמן אתרי, הוא בכלל לא נכנס לחישוב במחשבון סבון, הוא תוספת. כי הוא לא מצריך סודה קאוסטית בשביל לעבור ספוניפיקציה. אז אם אתם מקבלים מתכון וכתוב לכם שם שמן אתרי, לא יודעת, יסמין אבסולוט, ויש לכם רק לבנדר וגרניום, אז אל תהססו, אתם יכולים להחליף חופשי שמן אתר אחד בשמן אתר אחר, ועוד יותר אתם יכולים להחליף שמן אתר אחד בשני שמנים אתרים אחרים, או לעשות שילוב, שזה עוד יותר מוצלח. הנה תראו, יש לי פה גם לבן, אני רוצה לעשות גם פס לבן. טוב, בדרך כלל כן, בסרטונים זה מהירות פי 8, כי מה מעניין פה? מוזגים פה סתם פס לבן ליד פס ורוד. עכשיו אתם רואים שהטורקיז הוא קצת ירוק יותר ממה שהוא צריך להיות. אני חושבת שמחר אני אצלם עוד לייב אחד של חיתוך. אני גם לא יודעת, לפי הגדרות של המכשירים שלכם, יכול להיות יותר ירוק, יכול להיות פחות ירוק. אבל זה צבע ממש טורקיז. מאוד יפה. אוקיי, ושורה שלישית. אחת, שתיים, 3, 4. חמש, 6. אוקיי, זה הכי מדויק שאני יכולה, בתנאים כאלה, כן, כי כמות של סבון היא כמות גדולה. זה לא באץ' אחד, זה 3 בו זמנית, הנה אתם רואים. זה מה שיש לנו כרגע. מה שאני הולכת לעשות, כמובן אני לא אהיה שבעת אם אני לא אסבך פה את העניינים, ואני הולכת לסבך אותם. יש לי פה סימונים של חתיכות ושל סבונים לאורך. אז עכשיו אני מרימה צד אחד, תכף תראו את זה טוב יותר, ואת הצד השני.
בדיוק לרוחב של הסבון. ככה שלבן מבצבץ, ורואים גם את הלבן וגם את הוורוד. לדעתי יוצא יפה. מה אתם אומרים? ככה. והבאצ'ה האחרון. ככה, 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 ככה. וככה. זה כבר מה שנקרא נגמר המדע, מתחילה האומנות. עם כזה, לא יודעת, מין צ'ופסטיק קטן כזה. אני אערבב איזה ספיר לדין, כזה ככה מלמעלה. השילוב של הצבעים אני חושבת יצא יפה. וזה לא הכל. אם חשבתם שזהו, זה הסבון, אז לא, אני עוד אקשט אותו. אני אקשט אותו בזירי טפיוקה, שהם נראים ממש כמו פנינים. קניתי אותם בניצת דובדבן. הוספתי קצת מיקה כזאת כסופה, שהם ראו ממש כמו פנינים. ויש לי גם פרחי סבון שהכנתי מקודם. סבונים כאלה, אתם רואים? בצורת פרחים, יש ורדים, יש, לא יודעת, חזנטמות או כאלה דברים ואחרים. ולכל חתיכה וחתיכה אני אשים פרח שלוש טפיוקות, נגיד ככה. ואני לא אעייף אתכם, כי כבר 37 דקות לסרטון, אני מבינה שזה קשה, ומי שיראה את זה אחר כך בטח יתפגר באיזשהו שלב, ואם אני עכשיו אפזר פה 39 פרחים, ולכל אחד 3 פנינים כאלה, זה יהיה באמת מתיש. אני אתחיל בתהליך הזה, ומחר אשתף אתכם. טיטניום דיוקסיד, משמע צבע סבון. כן, טיטניום דיוקסיד זה צבע של סבון, זה צבע לבן. זה צבע שבכלל, שמשתמשים בו הרבה, בקוסמטיקה בכלל, וגם בו תזונה, כאילו מלבינים אותו חומוס, טחינה. הנה אתם רואים, אני שמה בערך באמצע של סבון, כל חתיכה, את הפרח. ככה וככה, אני רואה מסומן אצלי איפה לשים. והפנינים האלה, כן, אתם רואים, זה נראה ממש כמו פנינים. אני אפזר אותם ליד כל פרח ככה בצד. 1, 2, 3. ואני אטביע אותם טיפה עם הקיסם, וזה יהיה ממש יפה. אני לא יודעת, אתם רואים? לא רואים? בקיצור, הרבה עבודה. אז אני ממשיכה פה בינתיים. אחרי שאני אסיים לקשט את הסבון, הוא ייכנס אצלי לתנור. אני מכניסה את הסבונים שלי לתנור, מחומם, כבוי. אני מחממת את התנור ל-70 מעלות. ככה אני מאפשרת לסבון לעבור את השלב ג'ל באופן אחיד. כי כשאני עובדת באחוזי מים נמוכים, פחות מ-32%, אז הסבון מתקשה לעבור שלב ג'ל באופן אחיד, ואז יש באמצע כזה חתיכה שעובר שלב ג'ל, שהיא קעה בדרך כלל, ומסביב יש הפינות של הסבון שלא עוברות שלב ג'ל, שהן כזה פסטל בהירות יותר. אז בשביל שכל הסבון שלי יעבור שלב ג'ל באופן אחיד ויפה, אני מכניסה אותו לתנור, שם הוא יתחמם מעצמו ויתקרר מעצמו. אז מחר בעוד 16-18 שעות בערך יהיה אפשר כבר לחלוץ אותו, יהיה אפשר לחתוך אותו ואפילו להחתים אותו. כי אני עובדת פה שוב פעם עם 25% מים, הסבון מוצק יותר מהר מסבונים שעובדים איתם עם אחוזי מים גבוהים יותר. וכמו שאתם רואים, הסבון עדיין במצב של נוזלי, אני סתם מדגים לכם. הנה. ממש, אז אפילו עם אחוזי מים נמוכים, אפשר להגיע
נוזליות של סבון ולאפשר לו להיות נוזלי הרבה זמן. זה תלוי בהרבה פרמטרים, לא באחוזי מים בלבד. אז תודה רבה, ביי בינתיים, 40 דקות לסרטון, מי יראה אותו אחר כך? ביי, ואני אוהבת אתכם, וטוב שהצטרפתם אליי, ואני ממשיכה, יש לי פה עוד הרבה עבודה, ונהיה בקשר. אני חושבת שמחר הוציא סרטון של חיתוך, כי אני אוהבת לחתוך סבונים, כמו כולנו, אז זה בטח מאוד מסקרן, מה נהיה פה בסופו של דבר, מכל הדבר הזה. אז יש לי עוד לקשט, 35 חתיכות עם פרחים ופנינים. תאכילו לי בהצלחה, ביי בינתיים, נשיקות.